דף חפבב עמוד ב', אנשים נוטים לפעמים לזלזל בערכם של דברים קטנים. היום בעמוד שלנו נראה את דיני תומה, טהרה, ניגע בהם קצת. הבגד, הגודל המינימלי של בגד שמקבל תומה הוא זה שיש בו 3 עד 3 אצבעות. זה גודל של כלום, זה בימינו בערך 2 סנטים, זה נקרא רוחב אצבע, תעשו חשבון, זה משהו 6 על 6 סנטים. אנשים לא משתמשים בכזה גודל בגד. הגמרא גם מדייקת ואומרת, נכון, זה לא ראוי לעשירים, אבל עניים משתמשים בהם, ועל כן אני מחשיב את זה כבגד. חשיבותם של הדברים הקטנים. אומרת הגמרא תניא, דיברנו אתמול לגבי דבר שמופק מן הצומח לגבי נרות שבת. מביאה הגמרא דין נוסף. רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל היוצא מן העץ, אין בו משום 3 על 3. לקחת דבר מן הצומח, עשית מנובד. כפי שאמרנו, השיעור המינימלי שיקבל תומה זה 3 על 3 אצבעות, החל מהגודל הזה זה נקרא בגד. מה שיוצא מן הצומח, אומר לך רבי שמעון בן אלעזר, גם אם עשית מנובד, הוא עדיין לא יקבל תומה. וממילא מסקרים בו, אחד מהתנאים של לסקר סוכה בחג הסוכות, זה דווקא מדברים שאינם מקבלים תומה. כזה בד אינו מקבל תומה, אתה יכול לסקר בו, חוץ מפשטן, פשטן כן מקבל תומה כפי שכבר נלמד. רש"י מדגיש לאו דווקא בד של פשטן, אלא אפילו אלומות פשטן, עוני פשטן, כבר מקבלים תומה. אמר אביי, אתה רואה את הדין הזה של רבי שמעון בן אלעזר? דע לך, רבי שמעון בן אלעזר ותנא דבי רבי ישמעאל אמרו דבר אחד, שניהם סוברים שדברים שיוצאים מן העץ לא מקבלים תומה. רבי שמעון בן אלעזר עד אמרן, כפי שהרגע אמרנו, שאין בהם משום 3 על 3. תנא דבי רבי ישמעאל, מהי, איפה רואים את דעתו? אומרת הגמרא דתני דבי רבי ישמעאל, הואיל ונאמרו בגדים בתורה סתם, כתוב כמה פעמים את המילה בגד ואנחנו לא יודעים לאיזה בגד הכוונה. הוא פירט לך הכתוב באחד מהם, לגבי נגע צרת כתוב דווקא צמר ופשטים, כך כתוב בפסוק, והבגד כי יהיה בו נגע צרת בבגד צמר או בבגד פשטים דווקא מהדברים הללו. ולכן כיוון שפעם אחת הכתוב פירט לך, מה להלן צמר ופשטים? אף כל צמר ופשטים, דע לך שכל סוגי התומות המדוברים זה דווקא בצמר ופשטן ולא בשאר הדברים כגון צמר גפן, קבנוס, קנבוס וכאלו דברים. בעצם לדברי אביי, תנא דבי רבי ישמעאל ורבי שמעון בן אלעזר, הדעה שלהם תואמת לחלוטין. באמת רבי שמעון בן אלעזר לא התכוון רק ליוצא מן העץ, אלא לכל דבר שהוא אינו צמר ופשטים. רש"י מדגיש כנ"ל נוצה של עיזים וכדומה, והוא סובר שהם אף פעם אינם מקבלים תומה. רבא אמר, מה פתאום? 3 על 3 בשעה בגדים היא כבינהו. רבי שמעון בן אלעזר אומר לך מפורש, דע לך, 3 על 3 אצבעות אין בהם. שימו לב, שהגמרא אומרת 3 על 3 כוונתה לאצבעות, גודל 3 אצבעות על 3 אצבעות. כשהגמרא תאמר 3 על 3, היא מתכוונת לטפחים, אצבע זה נקבה, טפח הוא זכר, לכן הגמרא עכשיו תדון בגודל 3 על 3 טפחים, שזה כבר בגד הרבה יותר ראוי לשימוש גם לעשירים. כפי שהזכרנו, 3 על 3 אצבעות זה מינימלי, רק עניים משתמשים, אבל 3 על 3 טפחים זה כבר גודל מכובד יותר, גם עשירים משתמשים בו. ועל כן אומר לך רבא, מה פתאום, תנא דבי רבי ישמעאל ממעט הכל, הוא סובר שאין כלל תומה במשהו שהוא לא צמר ופשטים. אבל רבי שמעון בן אלעזר אומר לך מפורש שהם אינם בכלל 3 על 3 אצבעות, אבל ברגע שהם גדולים יותר והם מגיעים לגודל של 3 טפחים על 3 טפחים, הוא יסבור שהם כן מקבלים תומה. רבא אמר, 3 על 3 בשעה בגדים איקה בינהו, דרבי שמעון בן אלעזר איתלי, ותנא דבי רבי ישמעאל לטלי, הוא ממעט את כל הדברים שהם אינם צמר ופשטן. אז בעצם יש לנו כאן מחלוקת המוראים בדברי התנאים, אבל בכל אופן כולם סוברים שבנגעים יש משהו ייחודי, שצמר ופשטן מטמא בנגעים אפילו בגודל המינימלי ביותר, 3 על 3 אצבעות. מניין? שואלת הגמרא, דכולה אלמא מיה, את כולם מסכימים, 3 על 3 בצמר ופשטים מטמא בנגעים. מנהלן? עונה הגמרא דתניא, בגד, כתוב בגד כי יהיה בו נגע צרת, אין לי אלא בגד, דווקא בגד שלם, בגד שלובשים אותו, 3 על 3 מניין? תלמוד לומר, והבגד. אומרת הגמרא, יפה, יש לך ריבוי של והבגד, אבל מניין לך לרבות את הגודל הכל כך מינימלי של 3 על 3 אצבעות? אולי נרבה ממנו דווקא 3 על 3 טפחים, ואימה לרבות 3 על 3. עונה הגמרא, לאו קל וחומר הוא, האם 3 על 3 טפחים זה לא קל וחומר שהוא נהיה טמא בנגעים? מדוע? אשתה, שתי וערב מטמא, חוטי שתי, כתוב במפורש בפסוק, לשתי או לערב, חוטי האורך והאורחב של הבגד, כשהם עדיין לא הרוגים והפכו לבגד, כבר הם נטמאים בנגעים. 3 על 3 מבעיה, ברור שזה טמא בנגעים. שואלת הגמרא, אם כך היא אחי, 3 על 3 נמי ליתי בקל וחומר, אתה גם לא צריך את הריבוי של והבגד לבגד של 3 אצבעות על 3 אצבעות, כפי שאמרת ברגע זה, חוטי השתי והערב עצמם נטמאים בנגעים, בטח שבגד 3 על 3. אלא עונה הגמרא, תבין דבר אחד, בשביל ללמוד קל וחומר אני צריך דבר שיהיה דומה, ולכן מחוטי שתי והערב אני אלמד דווקא את מה שיש בו 3 על 3 טפחים, ולא את הגודל הקטן יותר. מדוע? 3 על 3, דחזו בין לעשירים בין לעניים, עתי בקל וחומר.
כפי ששתיב הערב הוא ראוי בין לעניים בין לעשירים, אפשר לעשות מהם בגד מפואר ויקר שראוי גם לעשירים, על כן אני לומד מזה משהו שראוי גם כן גם לעניים וגם לעשירים, שזה בגד שיש בו שלושה טפחים על שלושה טפחים. אבל בד יותר קטן, שלוש על שלוש לעניים, הוא דחזיין, לעשירים לא חזיין. לכן הוא לא תואם לבגדי אשתי וערב, לחוטי אשתי וערב המקבלים תומה, ולכן לא עתי בקל וחומר. תמה דקת ויקרא מווה הבגד אני לומד לרבות אותו. הלו קת ויקרא לא גמרינן בקל וחומר. אז אם כן, נותר לנו והבגד לרבות בגד צמר ופשתים, שיש בהם שלוש על שלוש. שואלת הגמרא, מי אמר דווקא צמר ופשתים? ואימא לרבות שלושה על שלושה בשאר בגדים, הריבוי של והבגד הגיע לומר על כל סוגי הבגדים שיתמו בנגעים. עונה הגמרא, מה פתאום? אי אפשר לומר כך, אמר קרא בגד צמר ופשתים, זה בעצם קיצור של הפסוק בבגד צמר או בבגד פשתים. דווקא בגד צמר ופשתים, אין, מי דאחרינא לא. שואלת הגמרא, ואימא, אולי נאמר שהמיעוט, נכון, אתה צודק שכתוב צמר ופשתים, אבל זה הגיע רק לומר לי, דאימות משלוש על שלוש, אבל שלושה על שלושה מטמא. זאת אומרת, המיעוט של צמר ופשתים הגיע לומר לי, דווקא הם יהיו טמאים בשלוש על שלוש, אבל שאר בגדים, שלוש על שלוש לא, אבל שלושה על שלושה שהוא שיעור גדול יותר, וראוי בין לעניים בין לעשירים, גם שאר בגדים יהיו טמאים בנגעים. עונה הגמרא, תרי מיעוט הכתיב, וכתוב בתומת נגעים פעם אחת בפסוק ממזיים, ופעם אחת בפסוק נונטט, בשניהם מוזכר בגד צמר או בגד פשתים. זה מגיע לומר לי דווקא בגדים אלו ובגדים אחרים, לא. חד למיעוט הם משלוש על שלוש, וחד למיעוט הם משלושה על שלושה, והבגד מגיע לרבות לי דווקא צמר ופשתים בגודל של שלוש על שלוש אצבעות, ולא שום דבר אחר, לא בגודל שלוש על שלוש, לא בגודל שלושה על שלושה, לא נטמעים כלל בנגעים. מחר נמשיך ונרחיב בעניין זה, בהצלחה רבה ולהתראות מחר.